שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-28 בדצמבר 2019 לרביעי בינואר 2020. עשור חדש וטוב לכולכם. איזה מרגש לעבור את השנה הזאת, להגיע אליה, השנה שדיברתי עליה כל כך הרבה, שנה שתהיה כל כך משמעותית להרבה מאיתנו, לעולם. השנה הזאת נפתחת ב... חתיכת סטליום, מקבץ של כוכבים במזל גדי, גם פלוטו, גם שבתאי, גם יופיטר, גם השמש, גם מרקורי נמצאים, וג'ורג'יה לא יקפוץ על מצלמה ככה, נמצאים במזל גדי ובעצם מביאים הרבה שאיפות, הרבה רצון לעשות דברים כפי שצריך וצורך לעבד את המציאות כפי שהיא, להכיר בה, להתבגר ולהתיישר, לקחת אחריות בשנה הקרובה. הירח נמצא עם נפטון בדגים, במקום מאוד רגיש. ג'ורג'יה, את מתפרעת פה. את פשוט מתפרעת. עוד לא הגיע חגיגות מצורר סילבסטר, ואת פה עושה בלגנים. תשבי בשקט. אז הירח נמצא בזמן הזה של המעבר של השנה החדשה בדגים, בצמוד לנפטון, זמן מאוד רגיש, זמן שאנחנו רוצים בעצם לראות את הדומה אחד בשני, להבין שכולנו אחד, כולנו באותה אמבטיה, שותים את אותם המים, אוכלים את אותו אוכל, אם אתה משתין, השתן הזה ירד בזרם ויגיע אליי בסופו של דבר, אם אני עושה משהו טוב, בסופו של דבר גם אתה תהנה ממנו. התובנות האלה, שהן תובנות נאיביות ואוטופיות במהות שלהן, שלא מסתדרות עם כל העולם הקר והאכזר והמנוכר שאנחנו מכירים בחוץ, באות ביחד עם אותה אנרגיה מאוד פרקטית, מעשית, ושגורמת לנו כן להסתכל על המציאות, כן להיות ריאליסטים ולאבד את האמת. כפי שהיא, ולא כפי שהיינו רוצים שהיא תהיה. ולהתיישר, לקחת אחריות ולהתבגר ולעשות עם זה משהו. ללמוד את החוק שעל פיו אנחנו יכולים באמת להיות חופשיים. אז זה יוצר מצד אחד איזושהי נאיביות ילדית כמעט, שמסתכלת על הדברים הראשוניים כדברים חשובים. מים מקבלים כאן ערך קדוש, אדמה מקבלת כאן ערך קדוש. ובסך הכל שנה שתביא את האנושות לבגרות הרבה יותר גדולה. אנחנו צריכים לקוות שמדובר בשנה שיהיה בה יותר חסד מדינים. כי השילוב הזה של פלוטו ושבתאי, שיהיה מדויק ממש בעוד כמה ימים, קורה פעם ב-34 שנה אם אני לא טועה. והשילוב הזה של פלוטו צמוד לשבתאי הוא שילוב שיכול להיות מאוד מיליטנטי, מאוד אכזר, מאוד מלחמתי גם כן. אנחנו צריכים מאוד לקוות שלא תפרוצנה מלחמות בעולם בשנה הנוכחית ובחודשים הנוכחיים והקרובים. הזמן היותר קיצוני הוא עד מרץ, אחרי מרץ אני מקווה שיהיה טיפה יותר רגוע. בכל מקרה זאת שנה להיות בה מאוד גמישים, להבין שאם אנחנו הולכים לפי הכללים המוכרים אנחנו נפסיד, שהכללים משתנים ומי שיהיה מהיר לתפוס אותם ירוויח, פשוט ככה. עד כאן לשנה הקרובה, בוא נדבר על השבוע הקרוב, בוא נדבר על איך הימים מתיישבים לנו. אז יום שבת ה-28 יום לא יציב מבחינה רגשית, גם יום ראשון 29 קצת כזה, אבל עדיין יום שבו יכולים להיות מפגשים חדשים מעניים, יום שבו גם מרקורי כוכב התקשורת נכנס גם הוא לגדי וככה יוצר את הסטליום הזה, את המקבץ הכוכבי הזה שדיברנו עליו לקראת השנה החדשה. הוא גורם לכולנו להיות רציניים יותר במחשבות שלנו, אנחנו יכולים להרגיש כאילו דברים קצת נעצרים עכשיו או מגיעים לכדי גמר, כלומר, דברים שהיו בתהליך יכולים להגיע לכדי סיום. אם זה חוזים, הם יכולים להיחתם. אם זה מערכות יחסים, הם יכולות להיגמר
אני בא, בייבי. הן יכולות להיגמר באופן הרמטי. בכל מקרה, זמן של התיישרות וקצת בדידות, תחושה של קצת בדידות חברתית שאנחנו יכולים להרגיש כרגע. בתור אסטרולוג אני רואה את זה בכוכבים, אבל בתור מי שמסתכל על מזג האוויר אני יכולה להבין את זה. ה-30 לחודש, יום שני, מרקורי מתחיל במשולש של אורנוס, זה זמן שחשוב לאפשר למחשבות חדשות להגיע אלינו, רעיונות חדשים, קבוצות חדשות של אנשים שאנחנו נפגוש, חברים חדשים. זה זמן להרחיב את מערכות הדעת והמידע שלנו באינפורמציה חדשה, הייטקיסטית, ניסיונית, מקדימה את זמנה, איזוטרית, אסטרולוגית. להרחיב את הידע שלנו, נכון ג'ורג'יה? דרך אגב, זה כנראה הפעם האחרונה או לפני האחרונה שאתם תראו את הרקע הזה. סוף שבוע הבא הוא סוף שבוע מעבר. נכון ג'ורג'יה? אנחנו עדיין מחפשים בית. אז אם אתם שומעות ושומעים על דירת שני חדרים, חדר וחצי, אני אשמח לדעת, באזור תל אביב רמת גן. להיזהר מהאגרסיות של עצמנו ולא להיות ריאקטיביים לאחרים ב-30 לחודש ביום שני. 31 לחודש דווקא הרבה יותר רגוע ונעים ויכול להביא להצלחות במובנים של כסף, חומר, עבודה. הלילה הזה של הסילבסטר, יש באמת מקבץ גדול וגם את הרגישות שעליה דיברתי בתחילת הסרטון, שמהווה ככה את הטון של 2020. הראשון והשני עם תחושה של קצת אנטי קליימקס, תחושה של רגישות, לשים לב, לא להיות גלומי, לא להיות אגמומיים מדי ורגישים מדי בימים אלה. הריח צמוד לחירון, במובנים הטובים מדובר פה על זמנים של ריפוי גדול, של הוצאה של הרבה כאב, של הוצאה של הגלדה של הרבה מהפצע, ריפוי של הרבה מהפצע, הליכה קדימה בלי ה... אני כבר אמלא לך צ'וצ'ו, אני בא למלות לך. תחושה של הגלדה של הפצע וריפוי שלו והליכה קדימה עם הרבה פחות משקל על הרגליים. מרקורי ויופיטר יהיו בשני לחודש צמודים, וזה רק מוסיף לכל מה שאמרתי קודם על הפתיחה של המוח, של הרעיונות, על התובנות שנופלות, על האסימונים שנופלים, על הקלריטי שאנחנו יכולים ויכולות לקבל בשבוע הקרוב לגבי הדרך שלנו. שתבינו שאנחנו לקראת שחרור גדול מהאנרגיה הדיכאונית הקשה, המעכבת, הכבדה שאנחנו היינו בה. זה יגיע פחות או יותר בעשירי לחודש, כשאורנוס ייכנס לתנועה ישירה מצד אחד, ויהיה לנו את הליקוי, ירח בסרטן, שככה מדגיש שוב את האנרגיות הביתיות החמימות, של משויכות, של בית, של אימא, של הזנה, של נקבה, של רחם, שאנחנו צריכים וצריכות לטפח בעצמנו ובחברה שלנו השנה, בעולם השנה. אז אנחנו הולכים לקראת הזמן המאוד חזק אנרגטית הזה של הליקוי הריח בעשירי לחודש, ואורנוס שמתחיל לזוז קדימה, ובאמת מהווה איזשהו זמן של שחרור. עד אז האנרגיות קצת יכולות להיוונות ולהיות רגישות ולהיות מפעילות ומתרגרות, והעבודה שאתן ואתם עושים ועושות עכשיו היא קדושה, היא חשובה, לא לוותר. לא לאפשר לעצמכם להיות גרועים, רעים, נמוכים, אכזריים, בגלל שהעולם היה כזה אליכם. אל תנמיכו את עצמכם כרגע. תסתכלו שאתם, אתם הרי תהיו אלה שתסתכלו על עצמכם לאחור. אז תלמדו מזה שאתם חזקים עכשיו. דווקא כשמזג האוויר כל כך סוער. כמובן, יוצאים אישיים, שיעורים פרטיים ולהצטרפות לקורסים, לפנות אליי כל הפרטים בסוף הסרטון. תודה שאתם משתפות ומשתפים את הסרטונים האלה, זה חושף אותם ליותר אנשים ומגיבים ומגיבות עליהם. שיהיה לנו שבוע טוב ושנה מצוינת. כאן בועז פיילר, להתראות.